ויקרא פרק א. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר תמים יקריבנו, אל פתח אוהל מועד יקריב אותו, לרצונו לפני אדוני. ושמח ידו על ראש העולה, ונרצה לו לכפר עליו. ושחט את בן הבקר לפני אדוני, והקריבו בני אהרון הכהנים את הדם, וזרקו את הדם על המזבח סביב, אשר פתח אוהל מועד. והפשיט את העולה, וניתח אותה לנתחיה, ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח, וערכו עצים על האש, וערכו בני אהרון הכהנים את הנתחים, את הראש ואת הפדר, על העצים אשר על האש, אשר על המזבח. וקרבו וכרעיו ירחץ במים, והקטיר הכהן את הכל המזבחה, עולה אישי ריח ניחוח לאדוני. ואם מן הצון קורבנו, מן הכסבים, או מן העזים לעולה, זכר תמים יקריבנו. ושחט אותו על ירח המזבח, צפונה לפני אדוני, וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב. וניתח אותו לנתחיו, ואת ראשו ואת פדרו, וערך הכהן אותם על העצים אשר על האש, אשר על המזבח. והקרב והקרעיים ירחץ במים, והקריב הכהן את הכל, והקטיר המזבח, עולהו אישי ריח ניחוח לאדוני. ואם מן העוף עולה קורבנו לאדוני, והקריב מן הפטורים או מן בני היונה את קורבנו, והקריבו הכהן אל המזבח, ומלק את ראשו, והקטיר המזבחה, ונמצא דמו על קיר המזבח, והסיר את מוראתו בנוצתה, והשליך אותה אצל המזבח קדמה אל מקום הדשן, ושיסע אותו בכנפיו לא יבדיל, והקטיר אותו הכהן המזבחה על העצים אשר על האש, עולהו אישי ריח ניחוח לאדוני.